למצוא מראה פאנל ברשת, יש כמה אופנים לעשות את זה. אחד הכי פשוט זה לרדת מהרשת את תוכנה שקוראים לה Wireshark. אני הורדתי את זה, אני מפעיל את זה. לפעמים אתה צריך להפעיל אותו כאדמיניסטרטור. כאשר אתה מפעיל את זה, אתה צריך לבחור איזה ממשק רשת יש לך במחשב. במחשב שלי זה Realtek, לפעמים זה אתרנט. ופה למעלה אתה כותב את השם של הפרוטוקול הזה, ARP, כי פה יש הרבה דברים. אתה רק כותב את ה-ARP, זהו. טוב, עכשיו בוא נדליק את המעגל, את הפאנל. קודם כל אתה צריך לבדוק שהלדים של המעגל מדליקים. הנה, רואה את הירוק הזה? ואחר כך אתה יכול להסתכל פה, אפשר כבר לעצור את זה, את הזה, IP device. כאשר אתה רואה את זה, זה הכתובת שלו. 192, 188, 154, אתה יכול לשלוח לו פינג, הוא עונה, בסדר. אתה יכול לשלוח 154.28085, זהו, הנה, פה, בסדר, ככה אתה יכול למצוא את הפאנל.